היי לכולם וברוכים הבאים. בניתוח שלנו היום אנחנו הולכים לצלול לתוך משהו ממש מיוחד. תחשבו על זה רגע, איך גיאוגרפיה אחת עתיקה, מקום שכל כך עמוס בהיסטוריה, מקבלת חיים חדשים שוב ושוב דרך העיניים של ציירים שונים. אנחנו לא הולכים להסתכל על המרחב הזה סתם כאוסף של אבנים ומבנים, ממש לא. אנחנו נראה איך תנועות אמנותיות, משחקי תאורה וקומפוזיציות שונות פשוט מקימות את הנוף הזה לתחייה. וכמו שתראו, הדרך שבה ציור את העיר בעבר לגמרי משפיעה על איך שאנחנו חווים מרחבים עירוניים גם היום. אז בואו נתחיל. אז היצירה הזו של ג'רום היא באמת נקודת פתיחה מושלמת. תסתכלו רגע על השמיים האלה, סוערים, דרמטיים בטירוף, נכון? ויש את הצללים הארוכים והקהים האלה שנשפכים על הסלעים מקדימה. כל הקומפוזיציה הזו נועדה ליצור אווירה קולנועית, ממש כבדה וטעונה רגשית, עוד לפני שבכלל התקרבנו לחומות העיר. והאור הקטן הזה שמציץ מבעד לעננים, הוא לגמרי מדגיש עד כמה המסע אל היעד הזה הוא מאתגר. פנורמות ואופקים רחוקים, אנחנו מתחילים את המסע שלנו מבחוץ, פנימה. עכשיו, מה שממש תופס את העין ביצירה הזו, זה השימוש הקלאסי בטכניקות של העידן הרומנטי. תראו את הצד השמאלי. יש שם את העץ העתיק והענק הזה, כאב ובולט. והוא לא שם סתם, כן? הוא מתפקד כמסגרת טבעית מושלמת שמבליטה את קו הרקיע המואר והרגוע שם באופק. הניגוד הזה, בין הטבע הפרי מקדימה לעיר השלווה מרחוק, פשוט יוצר תחושה מדהימה של כמיהה. נריץ קדימה להגישה הרבה יותר חשבית ותוסבת. פה האמן פשוט שוטף את כל הנוף הרחב הזה באור זהוב, רווי ברמות כמעט לא טבעי. למה? כדי להדגיש את הטופוגרפיה העצומה ואת ים הפרטים שמרכיבים את המקום. הצבעוניות המטורפת הזו בעצם הופכת את העיר למעין תכשיט זוהר שמונח לו באמצע המדבר. וההשוואה הזו ממחישה, פשוט מעולה, את ההתפתחות הסגנונית שעליה אנחנו מדברים. מצד שמאל יש לנו את הגוונים הארציים, המאופקים יותר, שנותנים את הבמה לנוף, לרועי הצאן ולמרחב הפתוח. ומצד ימין, ריאליזם חד, מבריק, שגורם לכיפה המוזהבת ממש לקפוץ החוצה מול השמיים המרקמיים האלה. שתי נקודות מבט שונות לחלוטין, שמראות בדיוק את אותה גיאוגרפיה. חומות וכיפות מקודשות, בואו נתקרב ונתמקד באדריכלות שעושה את המקום הזה. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. גם כשאנחנו קופצים בין תקופות אמנותיות שונות לגמרי, הציירים שוב ושוב נמשכים לאותם עוגנים גיאומטריים בדיוק. כיפת הסלע, הכותל, שערי האבן, עצי הברוש הכהין, הם משתמשים באלמנטים הספציפיים האלה כדי לבסס קנה מידה, לעשות קצת סדר בעיניים, ולתת לנו, הצופים, נקודת אחיזה בתוך המרחב העצום הזה. ובואו נראה איך העוגנים האלה עובדים תכלס. ביצירה הזו האמן משתמש בעבודת אבן סופר מפורטת, ובמיקום מאוד מדויק של הדמויות המתפללות מקדימה. כל הקווים האדריכליים האלה פועלים כמו חצים נסתרים שמושכים את המבט שלנו למטה ולעומק. זה ממש זורק אותנו אל תוך העומק המבני המטורף של העמק, ומדגיש כמה האתר הזה עצום. וכאן יש לנו סטייה מרתקת מהריאליזם הקלאסי שראינו עד עכשיו. האמן פה פשוט מצמצם את כל העיר לחזרה קודרת, כמעט מהפנטת של כיפות חומות גיאומטריות. כולן דחוסות יחד תחת שמיים קיים, שטוחים, אפילו קצת מאיימים, לא? זה יוצר משקל ויזואלי חזק ששם את הדגש על הדבניות והצורות במקום על דיוק אדריכלי. תראו איך תאורה יכולה לשנות לגמרי את אותו חלל אדריכלי בדיוק. משמאל אנחנו מקבלים את האנרגיה הכאוטית של היום, הכל שוקק חיים, תנועה, רעש. ומימין, תאורה מלאכותית דרמטית שמאירה את האבנים העתיקות מלמטה ויוצרת זוהר ערב סגול, רגוע ורוחני. אווירה שונה לגמרי, אותו מקום בדיוק. חיים בסמטאות. עכשיו אנחנו יורדים מהנופים הגדולים ישר אל תוך האקשן של הרחוב. כמות הפרטים בסמטה המוצלת הזו היא פשוט לא תאומן. יש פה שימוש מופתי בקיארוסקורו, משחקי אור וצל ממש קיצוניים. הצללים הקרירים והמסתורים האלה נחתכים בבת אחת על ידי הפלח הבהיר והמסנבר של אור השמש. האור הזה מכה ישירות באבנים העתיקות, ואנחנו ממש יכולים להרגיש את החום ואת הטקסטורה של האבן. עכשיו תשוו את הצללים של הקודם לקומפוזיציה המוארת והפתוחה הזו של אותו אמן. הפעם קשת האבן עובדת כמסגרת שנועדה למשוך את המבט שלנו ישר אל הבגדים הצבעוניים של הדמויות שמדברות למטה. ומלמעלה, שמיים כחולים ומוארים שנותנים תחושה של יום בהיר, פתוח ומלא תנועה. אז אחרי כל מה שראינו, עולה פה שאלה שאי אפשר להתעלם ממנה. מה קורה לייצוג של מקום כל כך היסטורי ועתיק, כשתנועות אמנותיות מודרניות של המאה ה-20, עם כל האוונגרד וההפשטה שלהן, נכנסות לתמונה ומשנות את כל הכללים? מודרניות וצורות מופשטות. בואו נראה מה קורה כשעוזבים את הריאליזם. אנחנו בעצם רואים פה שינוי פרדיגמה מוחלט.
אנחנו עוברים ממיקוד רומנטי, כזה שחי על אור טבעי, נופים רחבים ודמויות בודדות, לאובססיה עכשווית למרקמים מוגזמים. פתאום המוקד הוא על צבעים שבכלל לא קיימים בטבע, וצפיפות מופשטת שלגמרי מאתגרת את העין. והיצירה הזו היא ממחישה בצורה גאונית את ההשפעה הקוביסטית. הציור הזה פשוט לוקח את הצורות האדריכליות המסורתיות שאנחנו מכירים, ומפוצץ אותן לפסיפס כאוטי ותוסס של מישורים גיאומטריים שמתנגשים אחד בשני. העיר כבר לא מוצגת כמרחב מדויק, אלא כאנרגיה טהורה ומתפרצת. ממש מרתק. פה המרקם הפיזי של הצבע הוא בעצם כוכב ההצגה. תראו את המשיכות הכבדות האלה של סכין הציירים. בשילוב עם פלטת צבעים כמעט פסטלית של סגול, ורוד וזהב, האמן גורם לבנייני האבן הכי מוצקים וכבדים להיראות כאילו הם פשוט נמסים ומתמוססים לתוך אור טהור. כשאנחנו שמים את הריאליזם ההיסטורי של העיר העתיקה ממש ליד ציור של רחוב מודרני בתל אביב, חלקלק מגשם ומוצף באורות נאון, הניגוד הופך לברור מאי פעם. אבן עתיקה או מחושפת מול תשתיות מודרניות משתקפות. זה ממש כמו לראות שני קצוות של מציאות באותו זמן. הבד הנצחי. איך האמנים מחברים את המציאויות המנוגדות האלה יחד? הקומפוזיציה הסוריאליסטית הזו למשל, פשוטו כמשמעו מגשרת על הפער שדיברנו עליו הרגע. האמן לוקח את קשת האבן העתיקה מקדימה ומשתמש בה כחלון. ומה רואים דרך החלון הזה? את קו הרקיע המודרני שניצב מעבר למים. זה שילוב ממש מהפנט שאורז זמנים ומרחבים שונים לתוך תמונה אחת מגובשת. ולבסוף, כשאנחנו מסתכלים על היצירה הזו, עם שמי הלילה הכחולים, הסוערים והטעונים רגשית האלה, אי אפשר שלא לשאול את עצמנו, האם עיר קיימת באמת רק כאבן פיזית על הקרקע, או שהיא בעצם מעוצבת ונוצרת דרך העדשה והנפש של האמן שמתבונן בה? זו לגמרי מחשבה ששווה לקחת הלאה. תודה רבה שהצטרפתם אליי להסבר הזה.